שלום לכם. פרס השירות לציבור של קרן לסקר מוענק מדי שנה בארצות הברית לאדם או ארגון שהשירות הציבורי שלו תרם תרומה משמעותית למחקר הרפואי והשפיע על בריאות הציבור, וזה יפה. בשנת 1983 זכה בו דוקטור שאול קרוגמן. הוא נבחר על ידי הוועדה בשל, כלשון חברי הוועדה, סדרת מחקרים ארוכה ואלגנטית שהובילו בסופו של דבר לפיתוח חיסונים נגד צהבת, חצבת ואדמת. מה שחברי הוועדה לא כתבו זה שהמחקר הארוך והאלגנטי שנערך בין השנים 1958 ל-1964 התרחש במוסד לילדים פגועי מוח בסטטן איילנד שבמהלכן חתן הפרס היוקרתי ביצע ניסויים בילדים חסרי ישע ובתינוקות עם נכויות שכליות. מה הוא עשה? ובסך הכל כדי לקדם את הרפואה ולתרום תרומה משמעותית לאנושות, הזריק לילדים וירוס חי של צהבת והחדיר הפרשות נגועות למזון שלהם. המחקר של קרוגמן היה כל כך מרתק, שבשנת 1967 הוא פורסם בכתב עת רפואי מאוד נחשב בארצות הברית, והעורך האלגנטי שלו, שכל כך התפעל מהמחקר, טרח לציין שהמחקר של קרוגמן הוא תרומה חשובה לידע שלנו על אודות הצעבת, שלא ניתן להשיגו ללא השימוש שנעשה בתבונה בבני אדם, בניסוי מבוקר בקפידה. ועכשיו חברים, אחרי שנרגענו, ניגש למסקנות. אין לי ספק שדוקטור קרוגמן ראה את עצמו אדם טוב ומוסרי, שהשתמש במידת הנתינה והחסד, כמובן לפי דרכו. אני גם בטוח שהמניע שלו היה הדאגה הכנה לבני אדם. ברור לי שקרוגמן השתמש במחקרים האלגנטיים שלו בכוח הנתינה, הוא הרי עשה את זה כדי לסייע לאנושות. אלא שבדיוק פה תמונה הבעיה. מסתבר חברים שלא רק יצרים שליליים ומשחיתים צריכים גבולות. המחקר של קרוגמן מוכיח משהו שבכלל לא קשור לצהבת. הוא מוכיח שגם מידות טובות מסוגלות להשחית, שגם הן זקוקות לכללים והגבלות. מתברר שגם מידת הנתינה הטובה זקוקה לאמת מידה, שבלעדי אמת המידה גם הרצון להיטיב יכול לעשות הרבה מאוד רע בדרך אל הטוב הנכסף. היכן מצויה עמת המידה הזאת? נכון, בפרשת השבוע כמובן. בפרשת תרומה, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה להקים את המשכן, ובמרכז שלו להציב את ארון הברית בתוך קודש הקודשים, כשעליו שני קרובים משוחחים בכנפיהם ופניהם איש אל אחיו. השאלה היא למה דווקא בקודש הקודשים, למה דווקא קרובים, למה פניהם מכוונות איש של אחי והכי חשוב, מדוע התורה שניתנה מסיני נמצאת דווקא מתחת לקרובים ולא מעליהם. מסתבר חברים שזה בדיוק בגלל המחקרים האלגנטיים מהסוג שערך דוקטור קרוגמן. בציווי על עשיית אהרון הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שקודש הקודשים הוא המרכז הרוחני של עם ישראל. לכן את הקרובים צריך להניח דווקא במקום הזה, הכי קדוש בקודש הקודשים. למה? כי הקרובים מסמלים בדרך העמידה שלהם את כוח הנתינה וההשפעה. הם שוחחים בכנפיהם, הם האצילים ומשפיעים, ולכן פניהם גם מכוונות היא של אחיו. ההצבה של הקרובים במקום הכי קדוש מלמד על החשיבות שהתורה מעניקה לכוח הנתינה. בדיוק בגלל זה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה עוד ציווי. אחרי שהוא אומר לו להניח את הקרובים על הארון, הוא אומר לו, ואל הארון תיתן את העדות אשר אתן אליך. למה צריך להניח את התורה מתחת לקרובים כדי ללמד את בני ישראל שמידת הנתינה צריכה להיות מופעלת על פי קוד מוסרי, על פי תורה מעשית? בלי תורה כזאת, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שמידת הנתינה הטובה יכולה להצדיק אפילו את האכזריות הגדולה ביותר. זהו שכותב רבנו עובדיה ספורנו, כי בעדות שהם הדיברות נמצאים כללי החלק העיוני והמעשי. בציווי על בניית הארון, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה שנתינה מופשטת היא לא טובה ולא רעה. מה שיקבע מה היא, הוא הבסיס שעל פיו היא מופעלת. על מה מבוססת ההשפעה? אם הקרובים משפיעים מתוך ארון שיש בתוכו עדות, זו השפעה חיובית וטובה. לעומת זאת, אם הנתינה מבוססת על ארון ריק, היא מסוכנת מאוד. לפעמים אפילו יותר מסוכנת ממידת הנטילה. אז זהו, זה חברים. לפני שאנחנו הופכים לקרובים משפיעים, אנחנו צריכים לעצור רגע ולשאול את עצמנו. האם הארון שלנו מלא או ריק? האם יש בו עדות או ערכים אנושיים גמישים? האם הרצון שלנו להיטיב מבוסס על תורה שניתנה משמיים, או על צו מצפוני שנתון לשינויים? אתם חושבים שאני מגזים? ממש לא. אם אתם רוצים לדעת לאן אפשר להגיע עם קרובים ללא עדות, תקשיבו למשפט הבא, הוא נכתב בעיתון של אוניברסיטת ויומינג, בזו הלשון ממש. חיי אדם הם כלום לעומת תגלית מדעית חדשה. אם לא השתכנעתם חברים, תקראו את המשפט הזה שוב, יש לי תחושה שזה יעזור. שבת שלום לכם.